בפרשת בראשית למדנו על המנחה של קין ושל אבל. בסוף פרשת בראשית התורה מספרת לנו שקין ואבל הביאו מנחה. במדרש כתוב שאדם הראשון אמר לקין ואבל שיש עת רצון לתקן את חטא אדם הראשון, יש עת רצון לתקן את כל העולם, ועל כן הוא לימד אותם וציווה אותם להביא את המנחה. התורה מספרת לנו שהקדוש ברוך הוא לא קיבל את מנחתו של קין, ובשעה שהוא לא קיבל את מנחתו, קין הרגיש דחוי. ומה כתוב בתורה? ויחר לקין מאוד ויפלו פניו. מה זה ויפלו פניו? נפל לעצבות, לצמצום. מיד הקדוש ברוך הוא מחזק את קין ואומר לו, ויאמר השם אל קין, למה חרה לך ולמה נפלו פניך? הלא אם תיטיב סט. מה זה אם תיטיב סט? אם תראה את הביזיון הזה, שדחיתי אותך ולא קיבלתי את זה, ותבין שגם שאתה לא מבין למה, אבל יש בזה סוד נסתר, יש הנהגה נסתרת, שגם זה לטובה, אם תבין את זה, סט. מה זה סט? באמת, העבודה שלך יותר גבוהה מהעבודה של אבל. כאשר דוחים את האדם והוא מקבל את זה באהבה, העבודה והתיקון שהוא פועל יותר גבוה מהזמנים שכן מקבלים את העבודה שלנו. לכן אומר הקדוש ברוך הוא לקין, למה חרה לך ולמה יפלו פניך מזה שלא קיבלתי אותך? זה עצמו הניסיון, אני רוצה לנסות אותך בביזיון הזה שתקבל אותו באהבה, ועל ידי זה אתה עולה למקום יותר גבוה מהעבודות שאני כן מקבל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.